אשכרה מוכרים את התחפושת הזאת? מה, אנשים קונים את זה באמת? הדבר הראשון שהיה לי להורש שזה מגוחך. את לא היית קונה את זה? זר מאוד, אנשים פה באים, רוצים לעשות כסף על שטויות, תאמין לי, זה לא מתאים. כלום, הייתי באה בבגדים שלי. זה מוזר שאנשים ישלמו על תחפושת כזאת, פשוט אפשר לצאת עם בגדים רגילים מהבית. אנשים שכל יום בעצם מתחפשים מחדש, אנשים רגילים, בעצם עובר עליהם דבר שאף אחד מאיתנו לא יכול להבין. הם חיים את זה ביום יום, זה לא פורים פעם בשנה וזה עובר, זה כל הזמן. התמודדות שלהם היום יומית היא מאוד מאוד קשה ולא כולם מבינים את זה. הם לא שקופים, הם לא אנשים שקופים. צובט בלב שהם לא מקבלים את הטיפול שמגיע להם. יש איזשהו קווץ' כזה בתוך הלב, כי עוד פעם מה שאנחנו רואים לעין ומישהו עכשיו יעבור פה והוא יהיה הלום קרב, הוא יראה לנו רגיל לגמרי. אבל מה שעובר מבפנים זה עולם אחר. צריך לעלות למודעות. אם יצאנו על קוטג' להפקיד, אנחנו צריכים לצאת על דברים כאלה.